שלום לכם, ערב טוב לכם, צופי ערוצי הספורט, אנחנו כאן במושבה. מועדון ספורט כפר קאסם, קבוצת הצמרת, מארחת את קבוצת התחתית, הפועל עפולה. יופי של הטעיה עושה בסם זערורה. טס קדימה, בסם זערורה, רוצה לקבל את הכדור, ועכשיו הוא הולך אליו. זה יכול להיות מעניין, דרך עזרד, זערורה, עדיין בסם, שולח את הכדור חזק. הנה הנגיחה! יופי של בישול, יופי של נגיחה! קוראים לו שחר, הירש, שחר חדש מעפולה, זערורה, מבשל, הירש, כובש, 1-0. קרן, הנה נגיחה, יואו! כמה יחזיק הבוקר, שאלנו, הנה הסקורר, מוחמד חטיב. יופי של שער, איזה תענוג לראות את השער הזה. הנה דבח, טס קדימה דבח, שולח את הכדור לאמי, נידון אמי, מקבל את הכדור בחזר, ליגה הראשונה, נידון אמי, נידון אמי, מרעב! יופי של חילוף של דורה, יופי של ריקוד של דורה, יופי של חיבוק של דורה. רק נכנס, אמי. פרס אמי, זה מה שמגיע לו. שולח את הכדור לצד השני. הנה הנגיעה, הישם ליוס, הישם ליוס, הישם ליוס, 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 ליוס. עוצר, שואל, ימינה או שמאלה, בום, לרשת, 3-1. שומעים עכשיו את השריקה שנועלת את המשחק ושולחת את האיש הזה עם היש שלו למקום הראשון.